שלום רב לכם, כאן גילה. ואנחנו נמצאים בדיוק במעבר בין ה-17 ל-18 ליוני. והלילה מתפרצת דרמה פוליטית עצומה שמכה גלים ברשת, כעת זה כבר רשמי. ארצות הברית ואיראן חתמו באופן אלקטרוני על מזכר ההבנות, וההסכם הזה נכנס לתוקף מלא. אני חייבת להתוודות בפניכם. אני גמורה מעייפות. הייתי כל היום ביום הקולנוע הישראלי וראיתי 5 סרטים ברצף, ואין לי גרם אחד של כוח לפתוח כאן מפות אסטרולוגיות ולנתח מהלכי כוכבים. אבל מצד שני, אני לא יכולה לנוח, אני לא יכולה לישון, אני מלאת כעס, אני רוצה להתפרץ, אז אולי במקום כוכבים, אני אסתפק בקלפי הטהרות, ואני אראה, אולי אני אקבל כאן תובנות, כולל גם כן בפסוקי התהילים, ובכלל בסוג של תקשור באור בהיר. אז מה יש לנו עכשיו? מופע אבסורד פוליטי מזוקק שמגיע אלינו הישר מאירופה. דונלד טראמפ נמצא שמה שיכור מאופוריה מוחלטת מהחתימה האלקטרונית. הוא כל כך מנותק שהוא פיזר עכשיו הצהרה פשוט מדהימה בציניות שלה. הוא אמר, שימו לב, איראן צריכה טילים בליסטיים כי גם למדינות אחרות יש. נו באמת, איזה היגיון מבריק. למה למנוע מהם צעצועים מסוכנים? אם לכולם יש, אז ברור שגם לאיראנים מגיע, לא? זה מה שהוא טוען. והוא גם אומר שלא צריך על כל ירי של חיזבאללה להוריד בניין שלם. והנה, ברגע שהחתימות הדיגיטליות האלה כבר מתנוססות על הנייר, המציאות בשטח מדממת. רק היום ב-17 לשישי, 5 לוחמי צה"ל נפצעו מרחפני נפץ בדרום לבנון, אחד מהם באורח קשה, אבל טראמפ בטון פטרוני של השוטר הטוב מרשה לעצמו לנזוף בנתניהו, לדרוש יוריד את הלהבות, מנסה גם כן להגיד שאולי סוריה תטפל בחיזבאללה, למה לא? ורוצה עכשיו שישראל וסוריה יחזרו לדבר, מי יודע מה הוא ידרוש, האם שניסוג מרומא חרמון? אז מה בדיוק קורה כאן? מה זה, הוא מעדיף לשמור על האשליה שלו, במקום שהוא ינסה להביט בעיניים ישירות במציאות? אני לא מבינה כאן מה קורה, וזה אחרי שאני הכנתי ודיברתי במוצאי שבת האחרונה באופן מאוד מאוד נחרץ בשידורי, וטענתי גם כן בפוסט שזכה להמון צפיות, שהוא ונתניהו משחקים את השוטר הטוב והשוטר הרע, ושהם הפכו תפקידים, ומי יודע מה הם מכינים שם, ואפילו היו כאלה שנטו לראות בו קורש המודרני, ואני המשכתי עם זה, אני המשכתי עם המוטיב הזה, וגם כן אני המשכתי אפילו גם להוכיח מפות אסטרולוגיות שיחזקו את דעותיי, אבל הנה, הוא מתנער לגמרי מביבי נתניהו, אחרי שהם כל כך חברים, הוא יושב לו שם בארמונות ורסאי בצרפת ובאירופה, ומשוויץ. אז אני שואלת את עצמי, ואני לא נכנסת כאן לנקודה, כן טעיתי, לא טעיתי, כי זה מה שראיתי. אני חייבת להיות נאמנה למה שאני ראיתי, זה מה שאני ראיתי, ותקראו לזה רצון בורא, שכרגע נראה מאוד רחוק מאיתנו. אז אני פותחת כאן את התהילים,
לראות מה פה חלקי, האם אני יכולה כאן להביא מסר אמיתי, ופתחתי את ק"י"ט באות ח', הנה. וכתוב, חצות לילה, אקום להודות לך, כלומר אני אקום, עכשיו זה אחרי חצות הלילה בדיוק, וזה אות ח', והאות ח' היא שייכת למזל סרטן, מבחינת חוכמת האותיות והמזלות, אז חצות לילה אקום להודות לך על משפטי צדקך, אז אולי כן ינתן לי פה הצדק, בסדר, חבר אני לכל אשר יראוך ולשומרי פיקודיך, כלומר אלה ששומרים את פיקודיך, אז אני זורמת איתם, ואני זרמתי איתו, ואני אמרתי, שזה מה שאני רואה, אבל מצד שני, באותו פרק ק"י"ט שמדובר על האות ח', חבלי רשעים עבדוני, כלומר חבורות של רשעים נקבצו אליי. הנה. אבל אני תורתך לא שכחתי, כלומר אני לא חוזרת בי מהמסרים שראיתי, וזה מה שאני כאן רוצה להגיד, וזה מה שאני כאן רוצה להבין, ולכן אני רוצה לראות מה אני כאן מקבלת, ואני גם רוצה, כפי שאתם רואים, אז אני שפכתי את זעמי, וביקשתי מג'מיני AI, אמרתי לו, תצייר לי את זה, תצייר אותו שיכור על שולחן מלא בקבוקים של יין, ואת האיראנים ברקע צוחקים ממנו, בבקשה. ואחר כך, הג'מיני, שכנראה הבין לליבי, עשה לי ציור נוסף, ציור סאטירי של קלפי טארוט, ותראו מה הוא צייר לי. הרי כל הזמן טענתי שטראמפ משחק אותה שוטה הכפר. ואחר כך אני אמרתי שהוא וביבי נתניהו משחקים את השוטר הטוב, השוטר הרע. אז עכשיו ביקשתי מהג'מיני שיצייר לי את הסטיופיד קאפ, את השוטר הטיפש, ותראו מה הוא עשה לי כאן. קודם כל הוא רשם את המספר 7, ו7 זה המספר של קלף המרכבה, זה שנוהג במרכבה, שדרך אגב הוא משוייך למזל סרטן. אוקיי, שזה גם כן מעניין. אז הכותרת הלטינית האמיתית שחרוטה על הקלף הזה, זה סטופידוס פרייטור. עכשיו המילה פרייטור פירושה שליט או מושל בכיר באימפריה הרומית, וסטופידוס זה פשוט השוטה בקלפי הטארוט. כלומר, קלף המרכבה שאמורים לנהוג בו, אז נוהג בו הסטופידוס, נוהג בו השוטה האמיתי. כלומר, שבמרכבה המטורפת של המזרח התיכון, נוהג הלילה שוטה וירטואלי שמחזיק בקבוקים ריקים של אשליות, בזמן שהכל מסביב בוער. אז הנה, זה מה שיש לי כאן להראות לכם. אז אני רוצה להתנתק מעצמי כגילה, לנהל דו שיח עם התקשור, ופשוט לשאול שאלות, ובאופן ספונטני לקבל תשובות. ואני רוצה לשאול, למה קיבלתי כאן את ק"י"ט, האות ח', במיוחד פה פסוק 61, חבורות של רשעים נקבצו עליי, הנה, חבלי רשעים עבדוני. אבל יש פה, תורתך לא שכחתי. אני מבקשת הסבר.
מה אני רואה כאן? מה אני רואה כאן לגבי טראמפ? גילה היקרה, טראמפ בהיותו מזל תאומים ושרוי באופוריה של היום הולדת שהוא חגג, אז הוא ניסה על גלי ההתלהבות, במיוחד שאת גם ציינת שוונוס, הנה, נכנסה ביום הולדת שלו לאריה. ולכן הוא מרגיש כאריה שואג. אבל מה אנחנו כאן מראים לך בתהילים? לא טוב לטראמפ להיות שם בהשפעה של אירופה. זה כמו חבורת רשעים שהם משפיעים עליו בצורה מאוד מאוד קשה. ומי במיוחד משפיע עליו? הצרפתי. הוא משפיע עליו הכי הכי חזק. מי עוד משפיע עליו? בוא נגיד דבר כזה, הוא הרי יושב שמה. הצרפתי משפיע עליו הכי הכי חזק. הם עוד ילחשו לו באוזן, את תראי את זה, שצריך גם לפתור הכל הם יכניסו לאותו סל, הם יגידו צריך גם לפתור את הבעיה הפלסטינאית. הם יכניסו שם שוב את עזה, כמו שאת שמעת השבוע שהם אמרו, כן, אולי כבר נתחיל לשקם בתוך הקו הירוק. הבנת מה הם שם אמרו? ואז אני שואלת, ומה עם בריטניה? בריטניה, יש בה כל מיני ניגודים, יש בה בעד ונגד, אבל אני רוצה לשאול אתכם. אני אמרתי שיכול מאוד להיות שהוא צריך שמה להוציא מכלל פעולה את משמרות המהפכה שהשתלטו על איראן, אולי אפילו לכבוש את אי הנפט, את האי חראג'. נו גילה, כרגע זה מאוד רחוק ממנו. את יודעת, את ציירת אותו עם בקבוקי יין, אבל הוא כאילו כמו שיכור, כמו שטוי, הוא שיכור ניצחון והכל. והוא אומר דברים, השלום העולמי מגיע, והוא אפילו אמר, הנה, אני מודה לפוטין שהוא עזר לי, ואני מודה לסיני שגם כן עזר לי להשיג את מה שהשיג, והם כאילו יושבים ומוחאים לו כפיים, כמו שרואים פה בתמונה של הקלף הזה, שמצד אחד יש כאן את נתניהו, אבל מצד שני יש כאן דמויות לאו דווקא ערביות, אלא יותר אירופאיות, והם כאילו באים והם אומרים לו, ומוחאים לו כפיים, והם אומרים לו כל הכבוד, והם מוכרים אותו, והם כולם עושים יד אחת, אבל הם כולם מלאים אינטרס, והם מושכים אותו לכיוון שטראמפ, כמו שאומרים באולפנים, מעוניין רק בכסף, הוא לא מעוניין בשום דבר אחר. טראמפ חושב רק על כסף, בניגוד לכל מה שאת רואה, בניגוד לזה שאת מסתכלת באסטרולוגיה, בראש זנב דרקון, שזה, איפה זה יושב, שזה יושב לו שם על השמש, על מזל תאומים, וכבר עשית המון מפות. אבל תקשיבו, אני לא רוצה לעשות הלילה מפות, אני אעשה מפות, אני מבטיחה, בחלק נוסף. אז מה כאן בדיוק קורה? זה כמו שמדינות אירופה קיבלו את חתיכת הבשר שהם רוצים, שזה פתיחת מצרי הורמוז, ואז הם הפכו להיות כמו להקת מעודדות, כמו במשחק בייסבול, להקת מעודדות, כל הכבוד טראמפ, כל הכבוד טראמפ, כל הכבוד טראמפ. עכשיו, גם אם הוא לא האמין, וגורמים בארצות הברית לא האמינו בכלל בהסכם הזה, כפי שאת כל הזמן טוענת, אז טראמפ עכשיו כן מאמין, אבל ההתפכחות שלו והאשליה שלו תהיה מאוד מאוד מרה. אז בוא נגיד דבר כזה, כן, הם בהחלט מסיתים אותו, ומסיתים אותו להאמין, והוא כאילו מחושף על ידי אירופה. עדיף שהוא כבר יצא משם ויחזור למקומו, ואז הוא יתחיל לחשוב בצורה אחרת, כי בוא נגיד דבר כזה, התקשורת ברחבי העולם לועגת לו, והתקשורת האמיתית בארצות הברית, הם רואים בו עכשיו
כישלון חרוץ למה שהוא עשה, ואת אפילו אמרת בתקשור השבוע לחברה, שהאיראנים מסוכנים לא רק בגלל הגרעין, אלא הם מסוכנים בסייבר, בהתקפות סייבר מבוססות AI, שיש להם כישרון בלתי רגיל, והנה זה התפרץ ב-17/6, זה התפרץ בטלגרם, מה את בדיוק רוצה? אז בוא נגיד דבר כזה, אז אני עכשיו שואלת, אוקיי, אני הבנתי, אבל מה תהיה האסטרטגיה של האיראנים? האסטרטגיה של האיראנים בראש ובראשונה יהיה לחץ עצום על חיזבאללה ועל לבנון, שכאילו חיזבאללה מאוד לוחץ עכשיו על משמרות המהפכה, להמשיך להיות הפרוקסי של איראן. הם לא יוותרו, הם יגידו, אבל אנחנו בהסכם, אנחנו גם רוצים להיות בהסכם, ובינתיים החיזבאללה ימשיך להציק לישראל. את תוכלי גם לאשר את זה, אפילו דרך הצלבת מפות, אבל הוא ימשיך להציק לישראל במשך כל שבועיים הקרובים. למה? כדי לחסל לחלוטין את הקשר בין ביבי לטראמפ. עכשיו, בוא נגיד דבר כזה, טראמפ ייכנס לקטע מאוד מאוד חזק של אגו, והנפילה שלו תהיה מאוד מאוד חזקה, וההתרסקות כאן תהיה מאוד מאוד חזקה, כשהמרקורי יתחיל את הרטרו, בסוף יוני. זה מה שעלול להיות, כאילו עכשיו הוא דו-קוטבי, ממש ככה. יש פה כרגע את הסימפטומים האלה. למה אני ממשיכה להוציא כאן בתהילים דברים שנוגעים אליי? זה פרק מ"ח, זה 48, זה גילה בגימטריה, זה גם פרק מוח, ויש פה גם שיר מזמור לבני קורח. רגע, הייתה פרשת קורח ועדתו עכשיו, נראה לי. אז את מוציאה את זה, גילה, כדי להראות לך כאן, שאנחנו איתך, להראות לך, שדברים מאוד מאוד משמעותיים הולכים לקרות כאן בתוך מדיניות הפנים, כדי לנער את בני אפרים מתוככם, את הבוגדים מחטא המרגלים, שגם אפשר לייחס אותם למעשה בני קורח. אבל לא ניכנס לזה עכשיו, לא נסתה מהנושא של התקשור. אז למה אנחנו מראים לך את זה? כי כמו שביבי ניצב כצוק איתן ממש, אז מול ביידן, עכשיו הוא יצטרך לעמוד מול טראמפ בצורה מאוד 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 חזקה. כלומר, לא לוותר. להגיד, אנחנו לא מוותרים על העקרונות שלנו. זה לא מעניין, וזה אמור להיות לו יותר קשה מאשר היה עם ביידן. למה זה יהיה לו קשה? כי כאן זה חבר, וזה כמו חבר שבוגד, שהוא יצטרך לחזור בו, כי את כל הזמן טען שהם כמו תאומים, שהם מתואמים. זה מה שאת טענת. אז בבקשה, אתם אומרים שאתם פה מחזקים את ידיי בתקשור, אז אני גם רוצה את ההוכחות כאן בקלפים. אני רוצה להבין את הסטופידוס טראמפ הזה, בבקשה. ואני רוצה לשאול,
האם נתניהו יצליח לעמוד בפני הלחצים של טראמפ? בוא נראה. אז מה אתם מראים לי פה? אנחנו מראים לך כאן את קלף השלוש מטות, שהוא מתייחס למרחקים בחול. זאת אומרת שביבי מבין שהוא נמצא תחת השפעה אירופאית, והוא גם ציין שהוא רוצה לנסוע לשם בהקדם. לבוא אליו, כאילו להשפיע עליו בקרוב. ואני אומרת לכם, אני עושה את זה ספונטני, זה לא מעניין אותי. לא ערכתי את זה מראש, לא בחרתי קלפים מראש, מה שיצא יצא. על המילה נתניהו, תסתכלו, תראו, יוצא אס חרבות, הוא יבוא עליו מאוד החלטי. הוא יצעק עליו, הוא יגיד לו, יצליח, אבל הוא יבוא אליו עם המון אהבה. 10 גביעים. ופה יוצא 10 מטות, שזה קלף של עומס יתר, בהחלט יש עומס יתר. בית המשפט כאן, העדויות, ענייני המפלגות כאן שמתפרקים, העומס הוא יהיה יותר ממה שקשור כאן מבית. אבל מה שנקרא אדמה בוערת, הוא כנראה כן יצטרך לנסוע, ויכול להיות שהוא יצטרך לנסוע בשבועיים 3 הקרובים, אולי שיחות טלפון לא בדיוק יעזרו. הנה. על המילה, לחצים, יוצא 8 גביעים, כן. טראמפ אמר, יש בינינו חילוקי דעות, לפעמים מסכימים, לפעמים רבים, כרגע זה יוצא בכיוון של רבים, כי מנסים לנער ולנתק את הקשר הזה בין ביבי לבין טראמפ, כי לביבי יש השפעה ניכרת על טראמפ, זה מה שאני אומרת, הוא משמש לו כמנטור, הוא משמש לו כמורה, זה לא מעניין, הקלפים אתם מוכיחים לי את זה עכשיו. ואז יש את טראמפ, שהוא בהחלט פנה לחשיבה חדשה, ביר מטות, ואז אני באה ואני שואלת את הקלף הזה, למה אתה כאן מראה לי אביר מטות? אתה מראה לי כאן שכאילו הוא זנח כרגע את נתניהו והוא הולך לדרך חדשה? זה אומר לי לא. זה אומר לי לא. האם הם יחזרו להרמוניה? זה יוצא לי כאן 5 גביעים ו2 חרבות. נתניהו יעמוד שם כאשר טראמפ הולך להתרסק, וטראמפ הולך להתרסק מהחלומות שלו, כי איך שההסכם נחתם, כפי שאת ראית, כבר בשבוע הבא, או בסוף שבוע הבא, הם יתחילו עם הסחטנות, הם יעלו את המחיר, הם יגידו אנחנו רוצים עוד, ואז הם יבואו ויגידו, אתה לא מוותר לישראל על החיזבאללה, תביא עוד כסף, תביא עוד כסף, הבנתם? זה מה שהם יעשו. אז תראי, הולך להיות כאן המון המון מתח. תסתכלי ותראי, הנה, כבר בשבוע הבא, שזה השבוע האחרון של יוני, כן? הנה, זה מתחיל כאן, אוקיי? זה מתחיל כאן ב-19-20 ליוני, 21 ליוני, יש כאן הקוסם ויש כאן כסף, ואז אני באה ואני שואלת, מי זה כאן הקוסם והכסף? זאת אומרת, שאיראן בעיקר, או משמרות המהפכה, הם גם רוצים לגבות כסף במצרי הורמוז, כמובן, אבל הם רעבים לכסף, הם רעבים לכסף, זה שמרשים להם לייצג נפט, זה לא יכול למלות באופן מיידי את הרעב לכסף שיש להם, כי הם על סף התמוטטות, ואת גם אמרת שטראמפ לא מוכן לשלם, אז כבר את יכולה לראות כאן מה שקורה, הם יבואו כמו קלף הקוסם, את רואה? ויגידו, תביא לנו עוד כסף, תביא לנו עוד כסף, תראה ישראל והחיזבאללה,
לא ממלאים בדיוק את רצוננו, אז במקום זה תביא לנו כסף. הבנתם פה את הסחטנות? עכשיו, באיזשהו מקום, הרי ראיתי פה בקלפים שטראמפ עומד לבוא לידי ייאוש, נכון? אז מתי זה יקרה? הנה, תסתכלי, תראי. זה כבר השבוע של, בבקשה, זה כבר השבוע של סוף יוני, התחלת יולי. יכול מאוד להיות שכאן נתניהו ירצה לבוא, לפגוש את טראמפ. בסדר? עכשיו, יש כאן עוד נקודה שהיא מעניינת, את יודעת? הם בחרו לעשות את הטקס לחמינאי, את הקבורה, דווקא ברביעי לשביעי, שארצות הברית תחגוג 250 שנה להקמתה, ואת חושבת שזה מקרי? לא, זה לא מקרי. זה כאילו במרכאות לעשות מי שברך, לברך את ארצות הברית במוות של חמינאי, בנקמה שהם רוצים לעשות את זה. בסדר? אז יהיה לנו כאן את ההכנות מחול, ויהיה כאן באותו שבוע שהוא יתחיל ב-28 לשישי, שדרך אגב היום הולדת שלי, כן? שזה יום ראשון, אז יהיה לנו פה את 28, 29, 30, זה מה שכאן יהיה לנו. כאן אנחנו נשמע על הכנות כבר לטקס הקבורה עם כל הניחושים, האם מוצ'טבא חמינאי חי או מת, האם הוא יבוא לטקס או לא יבוא לטקס. ואז אנחנו מתחילים את חודש יולי. הרביעי ליולי יוצא ביום שבת. כלומר, זה יוצא בערך בעוד שבועיים, וכאן יהיה הטקס בין הרביעי ליולי לשמיני ליולי, בסדר? אבל פה כבר מרקורי מתחיל את ההילוך האחורי שלו. אבל בוא לא נסתכל על מפות, בוא נראה. עכשיו, יכול להיות שעוד לפני טקס הלוויה, ולפני 250 שנה לארצות הברית, יכול מאוד להיות שנתניהו ישתדל להיות שם אולי כדי לחגוג, ובעיני האיראנים זה לא ימצא חן, גם בעיני הצרפתים זה לא ימצא חן, בעיני האירופאים זה לא ימצא חן, בעיני הסינים זה לא ימצא חן. הנה. ואז, מה יוצא כאן באותו שבוע, ותשימי לב, כל פעם שאת פותחת קלפים, יוצא לך כסף, כסף, כסף. בבקשה. בשבוע שבין הרביעי ליולי ל-11 ליולי, שארצות הברית חוגגת 250 שנה להיווסדה, האיראנים יתחילו לבכות שהם רוצים כסף, והבטחת לנו כסף, ותביא לנו עוד כסף, כי את אמרת, וגם אם קוראים טוב בין השורות של ההסכם, טראמפ כרגע לא מוכן לתת להם כסף, אבל הם ידרשו, הם יאיימו, והם ידרשו, והם ירצו את הכסף. עכשיו, יש בכל זאת פילוג באיראן בין משמרות המהפכה לבין צל חיוור של מה שנשאר שם מהשלטון. והנה את כבר מקבלת פה, ואת תוכיחי את זה גם אסטרולוגית, מה קורה אחרי חגיגות ה-250 שנה, מה קורה אחרי שחמינאי אבא נקבר, את מקבלת את מה שאת כבר קיבלת לפני 2-3 בקלפים. גילה, זה אותנטי, השעה היא עכשיו 1:30 בלילה, ב-18 לשישי, 2026, והנה אני מראה לכם פה מה אני מקבלת, ומה אני מקבלת כאן לגבי התאריכים האלה, שזה יתחיל החל מה-11 ליולי
ל-18 ליולי. כאן תהיה הנפילה הגדולה של טראמפ. זהו, עדיין מרקורי יהיה ברטרו, מרס ייכנס כבר לתאומים, ונוס בבתולה, יש פה את 7 חרבות, שזה קלף הרמאות, ו3 חרבות, שזה הקלף של להגיע למסקנות מרות, ואז טראמפ יבין שעבדו עליו, ורימו אותו, ואז נשאלת השאלה, האם ועד כמה הוא יהיה מוכן להודות בזה? האם הוא יודע בזה? בהתחלה הוא לא יודע בזה, גילה, כי ברגע שהם כבר יתחילו לבקש כסף, והם יתחילו לבקש את הכסף, עוד לפני טקס הקבורה של חמינאי, הם גם יחממו את החיזבאללה, את תראי איזה בלגן ילך בלבנון, כי אחרי שטראמפ אמר, לא צריך להוריד בניינים, אז הוא קושר את הידיים של ישראל. את מבינה? ואז הם עוד יותר ירימו את הפרצוף שלהם. וטראמפ בהתחלה, הוא עוד יהיה עם האגו שלו, אבל לא תהיה לו ברירה, הוא יצטרך להתפכח. עכשיו, מה יעשה ביבי? ביבי יכול מאוד להיות שהוא ירצה לבוא לארצות הברית, ואז הוא לא ידבר רק עם טראמפ, אלא הוא ידבר עם כל הלובי של אוהדי ישראל, כמו מרק לוין ואחרים, שיגידו לטראמפ, תקשיב, מספיק, אתה מתנהג בדו-קוטביות, תרד מהעץ מאוד מאוד מהר, מספיק, תרד מהעץ הזה. תראה מה כאן קורה. אני רוצה כאן הוכחה בתהילים למה שעומד להיות. עוד פעם גלעד פותחת את ק"ט, את האות ת', ישר פתחת את הפסוק הזה, הנה. תהיתי כשה עובד, הנה. בקש עבדך כמצוותיך לא שכחתי. כלומר, איבדתי דרכי כשה שעזב את העדר. אנא החזר אותי לחסותך, כי לא שכחתי את מצוותיך. למה הכוונה? מה הפסוק הזה רוצה להראות לי? הפסוק הזה רוצה להראות לך, גילה, שכרגע ההתנגדות לטראמפ בקרב כל החוגים שם בארצות הברית, בקרב המקורבים אליו, היא הרבה יותר גדולה, מאשר אלה שמסכימים לו. האמת היא שכל המחנה של ביידן, אובמה, ושכל השמאל בארצות הברית, הם ממש מוחאים כפיים והם שמחים. כי בדומה למה שקורה כאן אצלנו, לא אכפת להם שהאונייה תטבע, ושארצות הברית תלך לאבדון, רק שהם ינצחו. תביני, ויש ביכולתך להוכיח את זה אסטרולוגית, כי זה קצוות, כי את הראת, כי את אמרת, כי צריך לעשות את הבחירה הנכונה. את מבינה, גילה? הרי את מראה את זה. את מראה את זה במפה של טראמפ, ואת עוד תראי את זה בהמשך, שצריך לעשות את הבחירה הנכונה, כי הנה יש פה זוויות ירוקות, את רואה? תראי, הנה. הרטרו של המרקורי יהיה כאן על השבתאי והוונוס במזל סרטן, ויש זווית של 30 מעלות ירוקה כלפי השמש אורנוס, כאשר מרס ימהר לשם, כי הוא עומד להיכנס לתאומים, ומצד שני יש כאן זווית ירוקה בין שבתאי ונוס למרס, אותו מרס שמשותף לביבי נתניהו, למדינת ישראל ולטראמפ, שזה קרוב לאופק שלו, שזה
לוחמני. כלומר, זה עדיין לא סותר את זה, שהוא יכול בבת אחת להתהפך בחזרה. בסדר? ובמיוחד מתי ההתהפכות הזאת עלולה להיות, כי את ראית התפכחות, ואת ראית את ההתפכחות שבוע אחרי היום הולדת של ארצות הברית וקבורת חמינאי האבא. כלומר, את ראית את ההתפכחות החל מה-12 ליולי ל-18 ליולי, ובואי תסתכלי, גילה יקירתי, ונוס ממש נכנסת למזל בתולה, מרקורי בשיא הרטרו, ומרס נכנס כאן למזל תאומים, אבל מה שכאן חשוב, שבדיוק באותו שבוע של התפכחות, ונוס ממש נכנסת לפה, הנה, על האופק, איפה שהמזל בתולה, אין אפס. אז נשאלת השאלה, מה יהיה אצלו יותר חזק? הרצון לדבוק באופוריה שיש לו עכשיו, או ההתפכחות? כלומר, האם ההתפכחות תביא אותו לידי לוחמנות? כלומר, שהוא ממש יבין את המשחק שלהם ויגיד להם, חבר'ה, איתי לא משחקים משחקים. תקשיבי, את יודעת, גילה, את מוציאה פה את פרק 71 בתהילים. אלוהי, הנה בבקשה, אלוהי פלטני מיד רשע, מכף מעבל וחומץ. את רואה שזה פרק 71 כאן, פסוק ד', כי אתה תקוותי, אדוני, אדוני מבטחי מנעוריי. הנה. ופה, הנה, עליך נסמכתי מבטן, ממעי אמי, אתה הוצאת אותי מתוך המעיים של אמא שלי, זאת אומרת שטראמפ כבר יש לו איזושהי מורשת, והנה, כמופת הייתי לרבים, בבקשה, זה מה שהיה, הוא מאבד את זה, כי מופת הייתי לרבים, ואתה מחסי עוז. עכשיו גילה, זה פרק מאוד מאוד משמעותי, ואז יש פה את הפסוק המאוד מפורסם, פסוק 9, אל תשליחני לעת זקנה ככלות כוחי, אל תעזבני. הקדוש ברוך הוא, בורא עולם, לא יוותר לטראמפ על המהידה הזאת, לא יוותר לו, כי אמרו אויביי לי, כן, הנה, ושומרי נפשי, כלומר העוקבים אחריי, התייעצו בצוותא. זה כאילו הם תכננו להפיל אותו, ואז הם אומרים, לאמור אלוהים עזבו, תרדפו אותו ותתפסו אותו, כי אין מי שיציל אותו, הבנתם? אין מי שיציל, הוא היה צריך להיות מנהיג העולם, מנהיג של גויים רבים, ותפסו אותו. ואז יש כאן את התפילה, יבושו יכלו סותני נפשי, יעטו חרפה וכלימה מבקשי רעתי. בסדר? עכשיו, למה אתם מראים לי את הפסוק הזה? למה אתם מראים לי? בסדר, גילה, את רואה? עכשיו, מתוך כל העייפות, אנחנו מראים לך פה את פסוק 13 ופסוק 14, שזה בגימטריה יד, כי אנחנו רוצים להראות לך פה את ה-13 ו-14 ליולי, זה מה שאנחנו רוצים להראות לך, כי אם את תראי לאנשים את מפות הכוכבים, אז בדיוק יראו את זה, תסתכלי, תראי, את רואה? יש לך כאן שילוב בין האסטרולוגיה
יבושו יכלו שטני נפשי, יעטו חרפה וכלימה מבקשי רעתי, זה פסוק 13. ומה יש לנו בפסוק 13 הזה? מה יש לנו ב-13 ליולי מבחינת הכוכבים? בואי תראי. בואי תראי. הנה. ב-13 ליולי יש לנו כאן את הוונוס נכנסת פה למזל בתולה. זה דבר ראשון. מתקדמת. היא עולה לאופק שלו יומיים קודם, אבל היא מתקדמת כאן בתוך מזל בתולה שנמצא כאן בצד שמאל. היא מתקדמת, זהו. ולא רק זה, המרס הוא כבר מתחיל להגיע לאמצע מזל תאומים, שם עולה במרומי המפה, איפה שהאורנוס והשמש, והוא מתקרב לראש דרקון, כלומר הוא מתקרב לימים גורליים. הבנת? אבל את רוצה לשמוע דבר מצחיק? ב-13 וב-14 לחודש, בבקשה, הירח נמצא במזל סרטן, המזל בצורה של 69, בדיוק איפה שיש את האקשן, שיש את ההתפכחות הקשה של המרקורי, בדיוק יהיה שם ברטרו, ושם הירח יהיה. ומזל סרטן הוא המזל גם של ארצות הברית, כלומר, טראמפ במה שהוא עושה עכשיו, הוא מסכן את כל ארצות הברית, תקשיבי, כי הם רמאים וסחטנים לא קטנים, זה מה שהם פה ינסו לעשות, בסדר? אבל בוא נגיד שיהיה כאן רצון בורא, כלומר, טראמפ יתחיל להבין שהאיראנים מפירים את ההסכם לכל מיני סעיפים, שזה חשוב לו שהם מפירים את ההסכם, כי כתוב שמה שלא צריך להוציא את כל האורניום בכלל, מספיק שישתקו אותו, שהם לא יוכלו להקים פצצה גרעינית, אבל ביבי כנראה יכול להיות שנוסע לשם עוד שבועיים, וכמו שאת אמרת, ביבי יש גם בנק של מטרות וגם תיק של עובדות, ואת אמרת שיש שם יותר מ-450 קילוגרם אורניום, ולא הרבה יודעים מזה, ומי שיודע מזה, זה משמרות המהפכה בעצמם, אז יכול להיות שבורא עולם ישלח בהם מהומה וישלח בהם פירוד, כי יש את הממשלה, עכשיו בוא נראה, כל הבלגן כמובן יתחיל אחרי טקס הלוויה של חמינאי, זה נורא יהיה חשוב לראות אם מוצ'טבה מופיע שם או לא מופיע שם, כי אם הוא לא מופיע שם, יכול מאוד להיות שתהיה שם ממש הפיכה צבאית, את לא פסלת את זה. אז בוא נגיד דבר כזה, אז בוא נשאל, אחרי שטראמפ פותח את העיניים ורואה שיש שם את קלף השבע חרבות ויש לו התפכחות מרה, ו3 חרבות נתקעות לו בלב, אז בוא נשאל עד כמה הוא יהיה אסרטיבי, ממש לקום ולתקוף, כי את כל הזמן אמרת שאת רואה את החודשים האלה בתוך יולי ואוגוסט כמסוכנים, למרות שאת טוענת שזה לא לגמרי יפיל את משמרות המהפכה כרגע, אלא את כבר תביאי כאן מפות, ואת כבר תוכיחי שיש עוד רטרואים, ויש עוד מה להסתכל, ושהכל יהיה בסביבות התחלת 2027. אז בוא נראה, בוא נשאל ככה, בוא נשאל עד כמה טראמפ יהיה אסרטיבי לתקוף, עד כמה יהיה פירוד
באיראן, בין משמרות המהפכה לבין השלטון, בסדר? ועד כמה ישראל תיטול בזה חלק, ועד כמה יתגלו דברים, כי דברים חייבים להתגלות, זה את גם תוכיחי במפות. בואי נראה מה כאן את מקבלת, ואת עושה את זה ספונטני, את לא עורכת פה כלום, ובוא נראה מה הולך להיות כאן. בוא נשאל, איך טראמפ יטפל בבעיה של איראן, כן? תראי גילה, זה מתחיל במזל שור, שזה המזל של מדינת ישראל, ופה יוצא 7 מטבעות, הוא רוצה לעשות ראש קטן, כמו האירופאים ששמחים, הוא לא רוצה לטפל כל כך באסרטיביות בבעיה של איראן, יכול מאוד להיות שמה שכרוך בישראל יגרור אותו לטפל בזה, כי משמרות המהפכה יתרללו את חיזבאללה, חיזבאללה ירה על ישראל, ישראל תירה בחזרה על חיזבאללה, הם ילכו לבכות לטראמפ וכן הלאה, ובוא נראה. אוקיי. הנה, על המילה טראמפ יוצא מזל אריה. כלומר, אחרי שכולם יקראו לו, כמו שיש פה הסטופידיטו, הטיפש, הוא ירצה להראות שהוא אריה, שהוא כן שולט. עכשיו, לא שולט בזה שהוא, הנה חתם הסכמים ושלום עולמי ישרור, אלא הוא לוקח את המושכות לידיים. וואו, יוצא פה יטפל תלה. מזל תלה, הוא הולך להתעצבן. כן, כן, את גם תראי את זה עם שבתאי ונפטון בתלה, שיושבים אצלו בבית 8, ועל המילה הבעיה, הנה יוצא פה קלף השוטה, בדיוק מה שהוא. סטיופיד קאפ, את רואה? יצא לך הקלף הזה בטרות, ועל המילה איראן, הם הרבה הרבה יותר חלשים ממה שהם עושים רוח וצלצולים, וניצחנו ועשינו, והכל וכל הדברים האלה. עכשיו, שאלתי אם הוא כבר ישר יתקוף, יוצא פה, תקשיבו, אני מרחם עליכם, אני פה, אני שם, הוא יתחיל שוב פעם, כמו שהוא עשה ואיים כל הזמן על החמאס, ייפתחו עליכם שערי הגיהנום. אבל בוא נגיד שהוא ינסה ללכת בדרך הזאת, אבל המצב באיראן הולך להיות מאוד קשה, 9 חרבות, 10 מטבעות, עוד פעם כסף, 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 תביא לנו כסף, הם ירצו כסף בקצב גובר והולך, ממש ככה, ממש ככה, הנה, ואז אחרי שהם ירצו פה כסף, יש שם גם פירוט, כי יוצא כאן מזל תאומים ו7 גביעים, שזה נטישה, בסדר? שזה הוא נוטש אותם. ופה ישראל תגיד, אל תיתן להם כסף בשום אופן. הנה, תהיה כאן, יש פה 7 מטות שזה אתגר, ו5 מטבעות להמשיך לייבש אותם, למרות שהמיצרים נפתחו. ומה עוד הקלפים מראים לי? אוללה, הקלפים מראים לי שהתגלו פה כל מיני דברים ששייכים לכסף. רגע, מה אתם מראים לי פה הקלפים? מה אתם מראים לי? גילה, אנחנו מראים לך שהתגלו פה כל מיני העברות כספים שחורים, כפי שאת אמרת בשידורייך, במטבעות קריפטו וביטקוין
ועוד מה שהם שם עושים מבחינת הסייבר, מה שנקרא. בסדר? עכשיו, לא רק זה, תכף נראה את זה שוב, אבל בוא נגיד דבר כזה. אני שואלת, האם 9 מטבעות ואז חרבות שאנחנו רואים כאן, האם זה יהיה ניסיון כן לקחת את האיחראג'? ומה יהיה גורלו של ההסכם? 10 גביעים ו10 מטות. הוא הולך להיקלע למבוי סתום. ואז אני שאלתי, האם תהיה השתלטות על האיחראג'? יצא לי קלף הקוסם והביר מטות, ומקודם יצא על טראמפ אותו קלף של הביר מטות, אז כן. הוא יהיה מאוד מאוד מתוסכל, ולמה הוא יהיה מתוסכל? כי שוב פעם יצנחו הבורסות, ועוד פעם יעלו מחירי הדלק, ועוד פעם זה יקרה, ועוד פעם יתגלו פה כל השקרים של האיראנים, ואז תהיה פה פרשת דרכים. כלומר, שטראמפ הולך להבין אחרי ה-13-14 ליולי, שזהו זה. אי אפשר יותר לעשות עסקים, בטח לא עם האיראנים, ואז יותר לא יהיו הסכמים איתם. כי בוא נגיד דבר כזה, הפירוד הכי גדול יהיה, שמשמרות המהפכה לעולם לא יוותרו על הגרעין, ובטח לא על הטילים הבליסטיים, כי את אמרת בעצמך שאנשי ממשל מוכנים לוותר על הגרעין, אבל לא משמרות המהפכה. מבחינתם זה מקור הכוח שלהם. אז מה עוד אתם פה רוצים להראות לי כאן בתהילים? עוד פעם את פותחת את פרק מוח 48, אבל את גם פותחת את סוף פרק מ"ז, שאת אמרת שזה הפרק של הסכמי אברהם. את רואה שעוד פעם את פותחת את זה, עוד פעם את פותחת שהכל בידי הבורא, כי אלוהים הוא זה שמולך על גויים, כתוב פה בפסוק ט', הנה את רואה, בפסוק 9, אלוהים ישב על כיסא קודשו, אלוהים מנהל את העניינים מלמעלה, זהו. נדיבי עמים נאספו עם אלוהי אברהם, כי לאלוהים מגיני הארץ, כן? ההגנה על הארץ, ובכך מתעלה שמו, ובכך הוא מאוד מאוד נעלה. כי מלך כל הארץ, אלוהים זמרו משכיל, זה פסוקים 8, 9 ו10. ויש כאן נדיבי עמים נאספו, עם אלוהי אברהם. יש פה את הסכמי אברהם, אז מה אתם רוצים להראות לי בזה? אנחנו רוצים להראות לך, גילה, שבעצם כמה שמדינות המפרץ נפגעו, אז בוא נגיד שהרי כנראה שמה שיקרה עם ישראל זה יהיה הטריגר פה, להכניס עוד פעם את טראמפ לתוך מלחמה, ובוא נגיד דבר כזה, עלול להיות התקפה על מדינות המפרץ, אמרו פרשנים שכבר מדינות המפרץ לא סומכות על טראמפ יותר, אז אולי בגלל זה הם רוצים איכשהו להיות בשקט עם איראן. מי שתחטוף כאן מכה הכי קשה זה קטר דרך אגב, שעוד יהיה ריב בין משמרות המהפכה וקטר, וגם סעודיה תפנה להם עורף, והאמירויות ומדינות נוספות, אז מה שיקרה, גילה,
יקרה כאן דבר מאוד מעניין, כי את הוצאת פה את הפסוק תהילים, המדינות האלה, הם לא יפנו לטראמפ, הם יפנו ישירות לישראל, הם יגידו, אנחנו כורתים ברית עם ישראל, כמו שישראל הרי שלחה סוללות של כיפת ברזל, כדי להגן על האמירויות. לכן את גם הוצאת את הפסוק הזה של נדיבי עמים נאספו, כן, נדיבי עמים נאספו עם אלוהי אברהם, אז מי זה כאן נדיבי העמים? זה עמים נדיבים, מדינות המפרץ, יש להם המון עתודות של נפט והמון כסף, אז הם נאספו עם אלוהי אברהם, כי הם מבינים כי לאלוהים מגיני ארץ, כלומר, כתוב פה במפורש, יש למדינת ישראל מגינים, כוח להגן שהוא מאוד מאוד נעלה, כלומר, מה זאת אומרת כוח להגן? ישראל מפתחת, וישראל עכשיו תפתח בחודשים הקרובים, כמו שאת תראי במפות, נשקים מאוד מאוד חדשים, זה יהיה ביולי-אוגוסט, היא תפתור את בעיית הכטב"מים האלה של הנפץ, שחיזבאללה יורה, יתחילו גם להשמיש את הלייזר, בסדר? שמפיל את כל הטילים, ובוא נגיד שבסוף יצא, כמו שאת ראית בתקשורייך, שטראמפ עוד יצטרך לרוץ לביבי, לבקש מישראל גם מודיעין, יהיה כן שיתוף פעולה מודיעיני מאוד מאוד חזק, בין ישראל לארצות הברית, ואז גורמים משותפים של מודיעין, יבואו ויגידו לו, טראמפ זהו, גמרנו, אתה חייב לתקוף, או שיכול להיות שמשמרות המהפכה, יתקפו את ישראל, בגלל שישראל תוקפת את חיזבאללה, וישראל רק מחכה לאפשרות הזאת. זה מה שכאן יהיה. ויוצא לך כאן שוב פעם מזל בתולה, שהוא מתחיל ב-11 ליולי. זה מה שכאן יוצא, ויוצא לך כאן הקלף של מזל אריה, ויוצא כאן הכהן הגדול, בתחבולות תעשה לך מלחמה, זה מה שהולך להיות. טוב, אז אנחנו כאן מסיימים את המסר ואת התקשור, שבאמת אני מופתעת, בנימה מאוד מאוד חיובית. זה מה שאפשר כאן להגיד. וזהו, בואי תראי, ימים יגידו. זהו. אז אני אומרת כאן לילה טוב, ואני נפרדת